אז מה קורה חברים? כאן רוי, בעוד סרטון חדש. ורק רציתי להגיד לכם תודה על זה ששני אנשים שמו לי מנוי, ואני עכשיו על 14 מנויים, אז תודה על זה. ועכשיו אני אגיד לכם, ועכשיו אני יורד רגע בוסטר צ'יטים. ואז אם אתם עדיין לא יודעים מה הסרטונים הקודמים שלי, אתם יכולים עכשיו לראות. טוב, מה שכתוב פה, תכתבו אותו. מתי שכתבתם את זה, אז תלחצו על האופציה הראשונה. ואז אתם מגיעים לפה, אמור לראות לכם את התמונה הזאת של פייפר, ליאון, ג'ין, ריקו, אוקיי? ואז אתם יורדים למטה. עד שאתם רואים את הדבר הירוק הזה פה, תלחצו עליו. ומי שזה ככה, אז זה ה-ID, נכון? יש את ה-ID למטה, ואז מהצד X תלחצו רק עליו, לא למעלה הזה. ואז רגע, תחכו רגע, ואז להורדה מחדש. מי שלא רוצה, לא חייב לעשות פרטים, אבל אני אוהב לעשות פרטים, כדי לראות כמה זמן נשאר. בואו נחכה רגע, אולי כבר יש לי ברוסת צ'יטים, אני לא יודע. יש לי ברוסת צ'יטים, אוקיי? אבל אני רק אגיד לכם, מתי שזה כבר כאילו מסתיים, אז יש לכם נכון למטה, יש לכם כזה, תלחצו עליו, אחרי שאתם לוחצים עליו, שנייה, אתם מתקין לכם, ואז תעשו עדכון, ואז להתקין לכם כבר, אוקיי? ואז יש לכם ברוסת צ'יטים, וזה בלי וירוס, תדעו. אני כבר לא צריך, לי זה כבר לא התחיל מההתחלה, כי זה היה לי פה פשוט, אז אין לי עדיין את כל הדמויות. יש לי את כל הדמויות עם כל סופרטים. אני גם לא במועדון. אוקיי. בוא נצטרף אליו. אני בטח במקום לא ידוע. בואו נראה, אני במקום 91 ויש 98 אנשים. אוקיי, בברוסר צ'יטים פשוט כאילו, אפשר פשוט כאילו להיות עד 100 אנשים במועדון. טוב, מה אתם רואים? נצטרך בברוסר צ'יטים או לא? לא נצטרך בברוסר צ'יטים. בוא נצטרך טוב, מאז שכבר בפעם האחרונה ששיחקנו, הצגתי כבר את קיט והצגתי גם, לא יודע אם היה את ליאון, אבל הצגתי כבר את ברי, הצגתי גם, טוב בערך זהו. אני לא משיג יותר מדי דברים, אני לא קונה. אני פשוט משיג מהדרופים ומהפיליפים. מהקדיתי גם עסקתי את ליאון, ספייק, קרו עסקתי דווקא מהקדי. בוא נשחק עם קרו, אני הרבה לא נשחק עם קרו, אני רוצה לעשות אותו. חבר'ה, מי שמכיר את מוטי קים, רק שתדעו שאתמול בקניון הצטלמתי איתו. שתדעו. וגם כאילו הלכתי עם סבתא, גם הייתי, לקחת אתכם שאתם באים אליהם, רק אתם, לקחת אתכם לקניון, לקחת אתכם לכיף, אני לא אשאר לכם את זה. אוקיי. וזה גם כבר קשה לי ככה. ופשוט שם פגשתי את מוטי קים, והצטלמתי איתו. אוקיי, בוא אני אשים את קיט.
וגם בסרטון הקודם הייתי באיזה 14 נראה לי, 15,000 עוקבים, והיום אני כבר ב-16,000, שתדעו. טוב, יאללה נלך לראות את המורטיס. רח מורטיס, מציע לך לברוח. אתם יודעים מה קרה לי במשחק הקודם? אני הרגתי 1, ואז 2, ואז 3, ואז 4, ואז הייתי כבר אפס, ופשוט כאילו הרגתי. נו, איזה מורטיס מעצבן. לא מאמין שהוא עשה לי את זה. לא. מורטיס פחדן. מה? איך הוא הרג אותו במכה? יש פה משהו לא הגיוני. איך המורטיס הזה הרג אותו במכה? אוי אוי אוי. פאק. אחי, מה זה הורג את כולם? טוב, יש פה משהו? יאללה, סלום. אם יוצא פה אגדי, אני... אז לא יודע. אם יוצא פה אגדי, אני אהיה מאושר. אמא, ניבדתי. באמת ניבדתי. הסרטון הקודם שלי, זה נראה לי היה... בוא נעשה משהו חדש. בוא נראה משהו בטלפון. רגע. לא יודע מה אני רוצה לעשות. אתם יודעים מה, אתם מכירים את המשחק הזה? אני כבר סיימתי אותו ואני לא יכול לחזור מההתחלה, אבל... תגידו לי אם אתם מכירים אותו. זה הכובע הבננה האלה, כל הבננות האלה. הנה, יש גם כל מיני בננות. ואני כזה קוף כזה. נו, כל פעם שאני פוגע בהם הם מעיפים אותי, רק שהלשון שלי צריך לקחת. קשה לכוון, כי כל שנייה זזים לי. תראו מה הולך לעשות להם עכשיו. לא! אמא לי. מה, איך זה הגיוני? ביי. וואו, מה זה? מה קורה לי פתאום? מה קורה לי פתאום? מסוק מת ובננה ביחד. מה קורה לי פתאום? אני מרגיש שאני... יש לי את כוחות הקסם, אני מרגיש. לא, שנייה, זה יתפוצץ עליי. בום, בראש. רק מתתם. אבל רציתי ש... אצלי. פאק. לא מאמין. וואט? פרסומות עכשיו, אין לי כוח. גם אתם שונאים פרסומות שפשוט מופיעות לכם באמצע המשחק שאתם רואים בטלוויזיה. ביי. תגיד יפה ביי. לא מספיק יפה. אני תכננתי את זה הרבה למוות שלך. האמת שלא הייתי צריך, כי כאן מאוד ארוך אותך.
נו מה? ביי. סופרמן. אני סופרמן והורג עכשיו בננה. אוי, איזה חבל. וואי, כמה פצצות. עם כל הזה של הפצצות. בטי. וואו. רק תראי כמה וכמה. איך הבננה הזאת ירגה אותי. ביי. כיף להרוג אותם. מה? המסוק הרג אותו. מה אני רואה? בום. יש גם אחד למעלה. סופרמן. אני הורג עכשיו בננה. מתוקה. לא באמת. ביי. הופה. איזה מטורף אני. פשוט מטורף. אין לי אחרת להגיד את זה. פשוט מטורף. אתם מבינים? אני מטורף. פשוט מטורף מדי. אפשר להגיד שלא. אי אפשר. זה לא שאני גם מתתי. אבל אין לי כוח במשחק הזה פשוט. נורא. וואי, אתה משחק. טוב, אתה משחק. טוב, התחלתי משחק. טוב, אז חברים, עכשיו התחלתי משחק. אבל זה נראה לי משחק אחרון שלי, אני הולך לחבר עוד מעט. לא, תמות. טוב, בסדר, נעשה עוד משחק, כי זה היה מאוד קצר. כך אפשר להגיד. זה היה בהחלט קצר מאוד. אבל אני אעשה עוד משחק אחרון. טוב. מקס זוזי, מקס ביי. נוקית. טוב, אז חברים, זה הסוף של הסרטון. מקווה שנהניתם, תשכחו לעשות סאב. והסרטון הזה של הבטל פאס פלוס, תעשו לייק, אני צריך 80 לייקים בשביל אבא שתעשו לי את הפלוס, אוקיי? טוב, אז יאללה ביי.